פרשת השבוע, פרשת שלח. לאחר שהמרגלים חזרו מארץ ישראל, יהושע וכלב, ואמרו, טובה הארץ מאוד מאוד, נצטוו בני ישראל בפרשתנו כמה מצוות הקשורות לארץ ישראל. בבואכם אל הארץ, מצוות נסחים, יין שמביאים יחד עם הקורבן, ומצוות חלה, הידבר השם אל משה בבואכם אל הארץ, ראשית אריסותיכם תרימו חלה להשם. כלומר, אדם שמכין לחם, חלה לביתו, או נחתום שמתעסק באפיית לחמים, עליו לתת חלק מהעיסה לכהן. זו מצוות חלה, היא מהמצוות שבדרך כלל נשים מקיימות, בוודאי שהמצווה חלה גם על גבר, אבל בדרך כלל האישה היא זו שזוכה במצווה החשובה של הפרשת חלה. לאחר שמפרישים מן החלה, בעל הבית מפריש 1/24 מהחלה, מהיסרון, נחתום נותן 1/48, מפריש את זה לכהן, הכהן אוכל את החלה, ובעל הבית שהעיסה נשארה בידו יכול לאכול את העיסה בברכה, וכפי שכתוב בפסוק על מצוות חלה, להניח ברכה אל ביתך. מצוות חלה יש בה סגולה מיוחדת, אשר היא מביאה ברכה לביתו של האדם שזכה להפריש חלה. מה הסיבה למצוות חלה? כותב ספר החינוך, חיי האדם תלויים בלחם, ולחם לבב אנוש יסד. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את עם ישראל שיקיימו בלחם, שזה עיקר המזון הבסיסי של האדם, שיקיימו בזה מצווה, כדי שתשרה הברכה על עיקר מזונו של האדם, שעיקר מזונו של האדם זה לחם, ובשעה שהוא מפריש ונותן לכהן, הברכה שרויה על הלחם ועל המזון שעל שולחנו של האדם. הרי ידוע שבזמן שבית המקדש קיים, מזבח מחפר, והיום שולחנו של אדם מחפר. המצוות שעושים בעת הסעודה, בהכנה לסעודה, בכשרות של המאכלים, באורחים שזוכים להשתתף וליהנות יחד עם בעלי הבית, כל המצוות הללו מחפרים, כמו שבזמן שבית המקדש קיים, המזבח היה מחפר. סיבה שנייה שכותב ספר החינוך למצוות חלה, מכיוון שהכהנים אין להם חלק ונחלה בארץ, הם מקבלים תרומות ומעשרות, אבל התרומות ומעשרות זה אותם חלקים שהכהן לא יכול ליהנות מזה מיד. עליו הרי לקחת את התרומה והמעשר, אם זה חיטים או שעורים וכדומה, להעביר אותם תחינת זריעה, כלומר להפריד את הגרגירים והמוץ ולאפות וכולי, ועד שהוא נהנה מהמעשרות שנותנים לו בשדה לוקח זמן. אמר הקדוש ברוך הוא, אחד ממתנות הכהונה יהיה חלה עיסה שמוכנה כבר לאפייה, ואפשר הרי לתת גם מהאפוי, כמו שאנחנו נוהגים ב מצות בפסח, מפרישים חלה מהמצות בהיותם מצות לאחר שנאפו מחשש חימוץ. כמובן, לכתחילה נותנים לו את העיסה מוכנה, והוא שם את זה בתנור כמה רגעים וזה נהפך ללחם. כלומר, הכהן שיהיה לו משהו להנות ומשהו זמין שיהיה לו למאכלו. עד כאן דברי ספר החינוך. באופן עמוק יותר,
האדם שנותן את החלה ומפריש את החלה ונותן לכהן, הוא נזכר שבעצם הכל בבעלות אלוקית. בעצם בעניין של המצווה ישנם כמה שלבים. שלב א', צריכים להפריש חלה. כלומר, להרים חלק מהחלה, לשים אותה בצד. בזה אתה מוציא את החלה מידי טבל. שלב ב', אתה נותן את החלה שהפרשת לכהן. בשלב שלישי, שהכהן אוכל את אותו חלה שנתת לו. היום לצערנו שאנחנו לא בקיאים בכהנים ובכשרות ובתהרה, אנחנו מקיימים את מצוות ההפרשה בלבד, שזו מצווה. אבל בזמן שבית המקדש קיים, בזמן שהכל עומד על תילו וכתיקונו, לא יוצאים מדי חובה בעצם ההפרשה ושריפת החלה, מחשש תומה, אלא מפרישים, שלב א', נותנים לכהן והוא אוכל את זה, ואז המצווה נשלמת על כל פרטיה. כלומר, במצוות הפרשת החלה יש כאן סור מרע ועשי טוב, בקש שלום ורודפהו. סור מרע, אני לוקח משהו ממני שהוא שלי לחלוטין, ואני מעביר אותו, מפריש אותו מעצמי, מוציא אותו מרשותי. שלב א', עשי טוב, לא רק שאני מוציא אותו מרשותי, אני נותן אותו לכהן. עצם ההפרשה כבר זה סוג של התקפיה. אני כופה את עצמי, לא שאותו חתיכת עיסה לא תישאר אצלי. גם אם אדם מפריש ושם את זה בצד או שורף את זה, יש פה עניין של התקפיה וסור מרע. כלומר, הוא מוציא משהו מעצמו. אבל אינו דומה מה שאתה מוציא מעצמך למה שאתה נותן לשני. כידוע, פתגם העולם שבדיני ממונות שרב פוסק לצידו של מישהו, יותר קשה לשמוע מאשר שרב פוסק בעניינים של איסור והיתר. ומדוע? בדיני איסור והיתר הרב אומר, זה מותר לאכילה, זה אסור לאכילה. טוב? אבל בדיני ממונות הרב אומר, הממון הזה לא רק שהוא לא שלך, אתה צריך לתת אותו לשני. וכאן היצר הרע מתעורר מחדש. לא מספיק שאני לא יכול ליהנות, השני נהנה ממה שאני חשבתי שהוא שלי. פה צריכים מתקפיה ברמה יותר גבוהה. ולכן הנתינה לכהן זה כבר שלב ב' של עשי טוב. אחרי שנתת לכהן, ואתה רואה שהכהן אוכל את זה להנאתו, זה כבר שלום מוחלט. כלומר, הגעת לכזה מצב, לא רק שאתה מפריש, לא רק שאתה נותן, אתה רואה איך שפלוני אוכל ונהנה ממה שאתה אמלת. והרי איך הגעת למצב של עיסה? לפני זה היה חרישה וזריעה, היו כמה וכמה מלאכות, כפי שחכמינו אומרים שיש 11 מלאכות, עד שאדם זוכה להנות מהפת, חרישה, זריעה, קצירה, דישה וכולי. אני עמלתי כל כך ופלוני נהנה, והוא מקיים מצווה בזה, תיתנו להשם, תרימו תרומה להשם, אני נותן להשם, ואיך הנתינה להשם, שפלוני הכהן אוכל, ובזה קיימתי את המצווה בשלמותה. חז"ל אומרים דבר מעניין מאוד. במדרש נאמר כך, בפרשתנו, פרשת חלה נאמרת בסמיכות לפרשת עבודה זרה. שואלים חכמינו, למה נסמכה פרשת חלה לפרשת עבודה זרה? לומר לך שכל המקיים מצוות חלה כאילו ביטל עבודה זרה, וכל המבטל מצוות חלה כאילו קיים עבודה זרה. עד כדי כך, ניחא מצוות שמירת שבת שמובאת בהמשך הפרשה, אומרים חכמינו שבת שקולה כעבודה זרה. שבת זה אות ביני וביניכם, עדות על בריאת העולם. אם כן, שאדם חס ושלום מחלל שבת בפרסיה, הוא
מכריז שחס ושלום לא היה בעל הבית או אין בעל הבית כרגע שמהווה את העולם לשישה ימים וביום השביעי שבת ויהי נפש. מובן את היחסיות ואת ההשוואה בין שבת לעבודה זרה. אבל מהצד השני נאמר פרשת חלה, עד כדי כך מצוות חלה חשובה, שמי שמקיים מצוות חלה, בעצם הקיום שהוא מקיים את מצוות חלה, הוא מבטל עבודה זרה. וכל מי שמבטל מצוות חלה, גם אם זה בשוגג, הוא כאילו קיים עבודה זרה. עד כדי כך? לא על כל מצווה אומרים שהיא דומה לעבודה זרה. ישנה מצוות מסוימות, לשון הרע. נו, לשון הרע יכול לגרום לדברים הכי חמורים. אז חכמינו אומרים זה שקול כנגד עבודה זרה. שבת. אבל מצוות חלה זו מצווה, אחת מהתרי"ג מצוות, מצווה שמביעה ברכת השם במזון, מצווה שמביעה תודה והודיה, מצווה שיש בה גמילות חסד לכהן. אבל מה הקשר בין חלה לעבודה זרה? שאלה נוספת, הלשון של חז"ל, כל מי שמקיים מצוות חלה, כאילו ביטל עבודה זרה, וכל מי שמבטל מצוות חלה, כאילו קיים. זאת אומרת, כביכול, יש כאן עבודה זרה שנמצאת בעולם. אם אני מבטל מצוות חלה, אני ממשיך לקיים את אותו עבודה זרה. זה לא כאילו עשיתי עבודה זרה, כאילו קיים. כלומר, יש כאן עבודה זרה, וברגע שאני חס ושלום לא נותן חלה, אני מקיים את אותו עבודה זרה שנמצאת. זה גם לשון שונה מכל המקומות. כאילו עובד עבודה זרה, כאילו עשה עבודה זרה, כאילו קיים. ולעידך בשעה שאני מקיים מצוות חלה, אני מבטל את אותו עבודה זרה שכבר נמצאת. חזל לא אומרים כל המקיים מצוות חלה כאילו כופר בעבודה זרה, וכל המבטל מצוות חלה כאילו עובד, כאילו קיים. כלומר, זה נמצא, אם הוא מבטל הוא ממשיך את הקיום של העבודה זרה. ואם הוא מקיים את מצוות חלה, הוא מבטל את הקיום של אותו עבודה זרה. על איזה עבודה זרה מדברים? שימו לב, יש כאן עניין יסודי ועיקרי בעבודת השם. מה זה עבודה זרה? עבודה זרה זו אמירה שיש משהו מחוץ למציאות האלוקית. שיש מציאות מלבד המציאות האלוקית. כשאדם חורש וזורע, הוא עמל, הוא מתייגע. זה שבאדמה יש כוח הצמיחה, זה דבר טבעי שהקדוש ברוך הוא שם באדמה. אבל כל אדם שחורש, גם אם הוא לא יהודי, וגם אם הוא לא מביע את האמונה שלו בהשם, האדמה מצמיחה. יכול האדם לטעות ולומר, שחס ושלום, זה שהאדמה מצמיחה, זה לא קשור עם הקדוש ברוך הוא. הוא מקבל את הפרנסה על ידי העבודה בדרכי הטבע. טעות שונה ויותר עדינה, אדם יכול לומר, הקדוש ברוך הוא באמת קבע את הנהגת הטבע, אבל אחרי שהוא קבע את הכללים, ואחרי הפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא קבע את הדברים, כרגע זה עובד, זה זורם מעצמו. אומרת התורה, ראשית הריסותיכם, חלה תרימו תרומה להשם. לפני שאתה נהנה ממה שאתה עמלת ויגעת חרישה וזריעה וכו', ממה שראית אצל חברך הגוי שעמל ויגע, וברכת השם חלה גם עליו. עליך להכיר שראשית הריסותיכם, ההתחלה של העיסה תרומה להשם. תזכור ותכריז שמה שגדל לי זה לא בגלל הנהגת הטבע ולא בגלל המאמץ שאני חרשתי וזרעתי. זה השם אלוקיך נותן לך כוח לעשות חיל, וברכת השם היא תעשיר. אבל היהודי אומר, אבל חברי הגוי עשה את זה גם, ובכוחות הטבע זה גדל לו באותו אופן. הוא לא נותן חלה לכהן והוא מתברך שנה לאחר שנה. זאת אומרת שכוחות הטבע עובדים מעצמם כרגע, ולא רואים את יד ההשגחה העליונה בגלוי. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, אבל האדם לא רואה שזה מתחדש כל רגע.
הוא רואה שזה דבר טבעי. מאז בריאת העולם ועד עתה, האדמה מצמיחה. ראשית הריסותיכם תרימו חלה להשם. אתה לא נותן פה חלה כצדקה. לא זה הכוונה. פה הכוונה לומר עצם ההרמה, שאתה מרים את החלה ואתה מפריש, בזה אתה אומר, ריבונו של עולם, אני מאמין שכל כוחות הטבע הם שלך, ולכן אני מרים דבר ראשון מהחלה, חלק שאני מפריש אותו. כי עבודה זרה זה לא רק כמו שלומדים על פי פשט, שאדם לוקח לבינה או פסל ואומר, כלי אתה, זה האלוקים שלי. עבודה זרה זה מה שאדם מחשיב, כוכבים, מזלות, כוחות הטבע, הוא נותן סוגד לכל מיני כוחות גשמיים. לפעמים זה המעביד שלו, לפעמים זה איזה אדם בעל השפעה ובעל כוח, שאתה תומך ואומר, אני קצת ישקיע בו, הוא ייתן לי איזה כוח, הוא יברך אותי, חס ושלום. ואתה אומר, רגע, אבל הוא בעל הכוח, בפועל הוא חותם על המסמך, והוא קיבל את היכולת להחליט את הדברים הללו. ובפועל אתה רואה שאלו שמחניפים לו וכדומה, זוכים ממנו להכרה ולקבל מרות וכוח ושליטה בכל מיני נושאים חשובים. אומר האדם לעצמו, אני חייב קצת לתת לבן אדם הזה כבוד יתר על המידה. לא לנהוג בו כבוד כאדם רגיל, או לנהוג בו כבוד כאדם שהוא אחראי, אבל אתה באמת בתוך לבך אומר, תשמע, הוא בעצם המילה האחרונה כאן. חס ושלום, עובר מחשבות כאלו. האמת היא שכשם שהכוכבים והמזלות כולם מבינים שהם כגרזן ביד החוצב ואין להם שום כוח ושום בחירה לשנות, להוסיף, לגרוע ממה שהשם אלוקיך בירך ומעביר באמצעות אותם צינורות חלולים, אין אפשרות בברז להחליט כמה מים ייפתח. יש מעיין והמעיין עובר דרך הצינורות והקדוש ברוך הוא נותן את הדברים, אבל הכל עובר דרכו. כשאדם מתחיל לחשיב קצת את האמצעים, את הצינורות, אז זה סוג של עבודה זרה. אופן דק יותר בעבודה זרה, שאדם אומר, תשמע, הקדוש ברוך הוא בעל הבית, אבל יש עוד דברים בעולם. זה לא שהוא הוא המציאות היחידה, הוא הבעל הבית היחיד, אבל הוא לא המציאות היחידה. יש עוד מציאות, שמיים וארץ וכל צבאיהם. מה האמת שלמדנו בחסידות? שכל הדומם צומח חי מדבר, זה התפשטות כוחותיו. זה התפשטות כוחותיו, אני השם לא שיניתי. לפני בריאת העולם השם היה מרוכז בנקודה אחת, שהשם ברא את העולם, הוא הוציא את כוחותיו מהאלם אל הגילוי. אותו כוחות שהיו מרוכזים אצלו, התפשטו לכל העולמות, לכל מה שנברא בששת ימי בראשית. כמו שאדם עומד מרוכז במקום אחד, או פותח את ידיו, פורס את ידיו, זה אותו בן אדם. אבל קודם הכל היה מרוכז במקום אחד, ועכשיו יש התפשטות הדברים. הקדוש ברוך הוא מגלה את כוחותיו בתוך מציאות העולם. כי הפתגם הידוע שאמר אדמור הזקן בשם המגיד ממזריץ', אלוקות זה הכל, והכל זה אלוקות. זה בעצם הכל התפשטות של הכוחות שלו. זה האנרגיה האלוקית האינסופית, שמתגלה בדומם צומח חי מדבר ובכל פרט בבריאה. כשאדם זוכר את זה, אז הוא לא מחשיב מציאות לשום דבר. הוא מבין שהדברים הללו זה התפשטות כוחותיו. אבל ברגע שהאדם חס ושלום אומר, תשמע, יש דברים של איזה מציאות מסוימת שנמצאת מלבד השם, לא שיש אלוקים מבלדו, שיש מציאות מבלדו, אז יש כאן איזה פן מסוים של עבודה זרה בדקות, שיהודי מקיים מצוות חלה ומכריז ומגלה, שהעיסה והפרנסה שהוא קיבל על ידי הפעולות שלו, הוא בבחירתו קנה את חלקת האדמה, הוא בבחירתו חרש וזרה וקצר ואפה וכולי ולש את העיסה, הוא מכריז שכל דרכי הטבע שאני עשיתי בבחירתי, בעצם זה הכל רק מאיתו התברך. אז הוא מבטל את העבודה זרה. מה זה עבודה זרה? זה המציאות של העולם שהוא נראה כעצמאי. במקומות מסוימים, בזמנים מסוימים. זה עבודה זרה. עבודה זרה זה עצמאות. הרגשת עצמאות. והעולם צועק שהוא עצמאי. אני אומר ואני מחליט וכו'.
זה עבודה זרה. המילה עצמאות, שיש פה משהו עצמאי, קיבלת בחירה חופשית כדי שיהיה לך שכר ושיהיה לך שותפות עם הקדוש ברוך הוא. אבל אין לך אפשרות להיות עצמאי, אתה בעצם התפשטות כוחותיו. כל המילה של עצמאות זו מילה שלילית לחלוטין. אנחנו לא עצמאים, כי לי בני ישראל, אנחנו בנים אתם להשם אלוקיכם, ברא קרא דאבוה, כי לי בני ישראל עבדים, אנחנו חלק מהמציאות האלוקית. היה פעם כנס של שלוחים של הרבי במגדל העמק, לפני הרבה שנים, והכנס היה בישיבת תומכי תמימים. באותם זמנים, הישיבה תומכי תמימים, ישיבת חב"ד, הייתה ברחוב דרך העצמאות במגדל העמק. ששלחו לרבי את ההזמנה שהכנס של השלוחים של הרבי, שהם מייצגים את משה רבינו, שהם מייצגים את האלוקות שבעולם, מה זה הרבי? וימינו בהשם ומשה עבדו, והשלוחים עניינם להביא את האור האלוקי לעולם. זה היה כתוב בהזמנה, הכנס בישיבת תומכי תמימים, ברחוב דרך העצמאות מספר זה וזה. כשהרבי קיבל את ההזמנה, הרבי הוציא את המילים דרך העצמאות, ואמר שלא יהיה כתוב בהזמנה המילה הזאת. שיהיה כתוב שהכינוס בישיבת תומכי תמימים מגדל העמק. ישאלו איפה זה. שלא יהיה כתוב את שם הרחוב עצמאות. כי יהודי לא יכול להיות עצמאי. מה פרוש עצמאי? יהודי הוא חלק אלוקם ממעל ממש. סך הכל זה מראה מקום איפה צריך להגיע. אבל על ההזמנה שמזמינים לכנס שכל עניינו תורה, עירת שמיים, הפצת יהדות, הפצת חסידות, קירוב הגאולה, אז כל העניין שאנחנו מכריזים שאין עוד מלבדו. אז מה, הכנס מתקיים ברחוב שהוא אומר שהוא עצמאי? הוא לא עצמאי, אין כדבר כזה. אז חסידים מתקנים ואומרים רחוב עצמות ומאות אינסוף. מי שגר, אני גר ברחוב עצמות, ברחוב של הקדוש ברוך הוא בעצמו. לא עצמאות חס ושלום, אלא הקדוש ברוך הוא אחד השמות שבחסידות קוראים לקדוש ברוך הוא עצמות ומהות, עצמותו ומהותו של הקדוש ברוך הוא. כנראה זה פנימיות העניין. על כל פנים נחזור לענייננו. העולם צועק שהוא עצמאי, זה עבודה זרה. ושיהודי מקיים מצוות חלה, הוא בזה מבטל את מה שהעולם צועק שהוא עצמאי. כי במה העולם צועק שהוא עצמאי? בכוחות הטבע. כוחות הטבע שהולכים ומסתדרים, וכל העולם ככה נוהג וזה מסתדר לכולם, גם לעינו יהודי. יהודי כל הזמן צריך לשאול את עצמו, האם אני מבטל את העבודה זרה? מהי העבודה זרה? שהעולם וכל מי שמתנהל בעולם, הרבה הרבה אנשים, והרבה מצבים, אנשים אומרים, זה עובד ככה. זה מסתדר ככה, ככה זה הולך, אתה לא יודע שככה דברים קורים, זה בדרכי הטבע, ככה זה, והוא מחליט וככה זה בדרכי הטבע. ואת זה יהודי צריך לבטל כל רגע ורגע. וזה מה שהגמרא אומרת במסכת מכות, אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוקים אחרים בעשרת הדיברות, זה כללות כל התורה כולה. אם אתה רוצה להגיד ליהודי, תגיד לי את כל התורה על רגל אחת. אז יש מה שאמר הלל להגר, ואהבת לרעך כמוך, כפי שלמדנו על זה בשיעורים, ויש עוד אמירה, יש לך מצווה אחת, אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. כל מעשה דיבור ומחשבה, או שבזה אתה מחזק את האנוכי השם אלוקיך, ואתה צועק, אין לי אלוקים אחרים על פניי. לכן אני מברך על המים, ולכן אני נותן צדקה, ולכן אני מפריש חלה, ולכן כשאני הולך ברשות הרבים, אני חושב איך לעשות טוב ליהודי, אני כל הזמן צועק, אנוכי השם אלוקיך, אין לי אלוקים אחרים. אלוקים אחרים במובן, אין לי כוח אחר. אלוקים זה לשון מרות, כוח, שופט. אין לי אלוקים אחרים. זה כל התורה כולה. איך אתה מבטא את זה? יש תרייג מצוות איך לבטות את זה. אבל בעצם יש עניין אחד בלבד. יהודי, אתם עידי. יהודי זה עידות, הכרזה, שאין עוד מלבדו, שאלוקות זה הכל, והכל זה אלוקות. מצוות חלה זה אחד המצוות החשובות ביותר. היא מבטלת את העבודה הזרה. היא הכרזה שהלחם שהוא שלי, ואני עבדתי עליו כל כך קשה, וכולם עובדים על הלחם, אני מיד בהתחלה מכריז, תיתנו תרומה להשם, הוא לא בבעלותי, ולאחר מכן אני לוקח לבית, מברך, מביא אורחים שיוכלו מהלחם שאפיתי,
אני ממשיך את אותו תנועה של האמירה שאין עוד מלבדו. אם אדם חס ושלום מבטל מצוות חלה בשוגג, זאת אומרת, אתה ביטלת את הנקודה הזאת שאין עוד מלבדו. למה אדם שוכח? אדם שוכח כי הוא לא חדור באחדות השם. שכח אותיות חושך. שאדם שוכח מכיוון שהוא לא מספיק מואר. אם הוא היה מואר, הוא לא יכול לשכוח. אתה יכול לשכוח לעשות, להפריש חלה, איך אפשר לשכוח? אם אתה שוכח, גם אם זה בשוגג, חיזקת את המציאות של העולם, כאילו העולם הוא מציאות עצמאית. בזה גוף החכמינו אומרים, שנחתום נותן חלק יותר קטן מאשר בעל הבית. נחתום נותן 1 חלקי 48 מהיסרון. זה כמות מסוימת. בעל הבית נותן 1 חלקי 24. סיבת הדבר, בעל עסק, נחתום, שזה איש שיש לו מפעל מאפייה, הוא הרי צריך להתעסק כל הזמן עם מציאות העולם. הוא צריך לעשות פעולות, להתמקח ולהתמודד עם המתחרים שלו. הוא תלוי לא רק בעצמו, השוק עולה, השוק יורד. הוא רואה בהשגחה פרטית, איך שמסבב הסיבות, עוזר לו. הוא רואה את ההשגחה הפרטית. לבעל עסק אמיתי יש אפשרות לפגוש את הקדוש ברוך הוא הרבה פעמים. כפי שלמדנו בתורה אור, שלכן תפילתם של בעלי עסקים עמוקה יותר מתפילתם של היושבי אוהל. כי הבעלי עסקים רואים את יד השם ואת ההשגחה העליונה, לפי התנודות, לפי המפגשים וכולי, נמצא ברחוב, והוא רואה את ברכת השם באופן מיוחד. היושב אוהל, שעיקר פרנסתו זה קצבה מוכנה ומסודרת, פחות רואה, פחות יכול להבחין בהשגחה הפרטית. כמובן שיש יוצאים מן הכלל לכאן ולכאן, אבל לבעל עסק יש אפשרות יותר להכיר את הקדוש ברוך הוא בעולם. היושב אוהל נמצא בבית המדרש, והוא מתפלל מאמין, אבל הוא לא רואה את ההשגחה הפרטית ביום יום. אומרים חז"ל, הנחתום יכול לתת גם 1 חלקי 48, שזה חלה יותר קטנה, כי הוא בין כך, עד שהוא השיג את המאפייה, ועד שהוא עבד ומתחרה, היה לו הרבה תפילות להשם באמצע, והוא ראה השגחה פרטית. אבל הבעל הבית שמקבל את העיסה כבר מוכנה, והוא חי יותר בביתו, הוא פחות מתערה בענייני עולם הזה, ופחות נפגש עם הניסיונות שישנם בחוץ, הוא כדי להיזכר שהכל בא מהקדוש ברוך הוא, צריך לתת חלק יותר גדול, 1 חלקי 24. כלומר, יוצא הפוך, שאילו שנמצאים בפנים, לא תמיד מספיקים וזוכים לראות את ההשגחה העליונה ברשות הרבים. אבל דווקא אלו שנמצאים בחוץ ושמים לב לדברים, הם רואים, בדיוק היום פגשתי את זה ואת זה, וככה הם רואים איך שהפאזל האלוקי מסתדר במציאות העולם. לכן הם כבר פחות מוטעים שהדברים באים ביוזמתם. אדם שאומר, יש לי מזכורת מסודרת, נו, מה, זה יתפתל? יש לי מזכורת בחברה שהיא חברה ממשלתית. הממשלה לא טיפול, הדבר עומד, אז אני מסודר. אדם אבל שצריך להשיג בעצמו את המזכורת, והוא צריך לרוץ אחרי הקליינטים, וצריך להתחרות בשוק, במרחב, הוא מתפלל יותר, וצריך לבקש יותר, אז אומרים לו, אתה תיתן יותר קצר, כי אתה כבר, תיתן משהו יותר קטן, כי אתה כבר פגשת את הקדוש ברוך הוא בהיותך ברשות הרבים. זאת אומרת, כל המטרה שאדם יכיר יותר. עד כאן, דיברנו קצת על סוד החלה מבחינת ההבנה הרוחנית מה עומד. יש כאן עוד נקודה חשובה מאוד. אם אדם רוצה לתת את כל העיסה לכהן, האם הוא יכול לתת את כל העיסה לכהן? חכמינו אומרים לא. העיסה צריכה להיות באופן כזה שחלק נשאר אצלך כמו מעשר. אתה לא יכול לתת את כל השדה לכהן. אתה נותן מעשר, 90 נשאר אצלך. חלה, אתה נותן חלק, אבל חלק נשאר אצלך, חלק רחב נשאר אצלך. בלשון חכמי, בלשון התורה, ראשית הריסותיכם, תיתן באופן שיש שיערי הניכרים, שמה שנשאר יהיה ניכר. שאלה נשאלת, מדוע אדם לא יכול לתת את כל החלה לכהן? למה זה לא ייקרה שהוא עובד את השם יותר לעומק? שהוא נותן את הכל? אותו דבר השאלה בעניין של מעשרות. אם אדם רוצה לתת את הכל, לא.
נותן מעשר. גם בצדקה, חכמינו אומרים שאסור לאדם לתת יותר מחומש. הוא רוצה לתת צדקה שייתן 20%. יש מקרים יוצאים מן הכלל שמותר וצריך לתת יותר מ-20%. אבל באופן כללי אדם נותן מעשר, ואילו שמעדרים נותנים חומש ונותנים בשמחה, ויודעים שברכת השם. פעם הרבי כתב לאיזה יהודי שנתן איזה צ'ק גדול, לא לפי ערכו. הרבי אמר לו, אתה לא יודע איזה עסקה טובה עשית, שנתת לקדוש ברוך הוא הרבה יותר ממה שאתה יכול. אתה השקעת בדבר שאתה לא יודע כמה מאושר תהיה מזה. זה, אדם חושב שהוא נותן יותר, כביכול הוא נתן יותר. בעצם הוא השקיע את ההשקעה יותר גדולה, כי הקדוש ברוך הוא אומר שאתה נותן, אז הוא משלם לך פי כמה וכמה. אז לפי ההשקעה והאימון שלך בו, לפי זה אתה מתברך. אם אתה מאמין רק ב-10%, אז ההשקעה קטנה, אתה בלסק קטן. אם אתה יודע להשקיע השקעה יותר גדולה, אז אתה, יש לך אימון יותר גדול בבורא העולם. אז אתה מושך ממנו ברכה יותר גדולה. אז לפעמים שהאדם נותן יותר ממה שנראה לו שהוא חייב לתת, הוא עשה את ההשקעה והשקיע בברכה הגדולה ביותר. אבל כל פנים, בדרך כלל, צריך לדאוג שיישאר לאדם. זה לא רק מצד שרוצים שלאדם יישאר משהו לאכול, אלא גם זה עניין הלכתי. והדברים דורשים ביור. ניחא שצריך שיהיה שיעור מינימלי. אבל למה יש שיעור מקסימלי גם? למה אי אפשר לומר לאדם, מינימום תיתן 1/24, מינימום תיתן מעשר. מינימום תיתן 1/40, כפי שחכמינו מלמדים אותנו בסדר זרעים, את סדר כמות נתינת התרומות ומעשרות. אבל אם אתה רוצה לתת יותר, תן יותר. על פי מה שדיברנו לעיל, הדברים מובנים. דיברנו לעיל שבמצוות החלה יש כמה שלבים. יש מה שאתה מפריש, הוצאת, שלב א'. יש מה שאתה נותן לכהן, שלב יותר מתקדם, זה כבר עשה טוב. יש את השלב השלישי, שהכהן אוכל. מה לכאורה השלב הכי חשוב? אחד יאמר, השלב הכי חשוב, שזה יצא מרשותי. השני אומר, שנתתי לכהן. חסידות מבואר, שהשלב העמוק ביותר, שאתה רואה שהכהן אוכל את זה. ומדוע? בהקדים, פתגם חסידי. הרי בחסידות מדובר הרבה על העניין של התקפיה. התקפיה, תכופף את עצמך, תוותר. וגם בענייני אכילה, אדם צריך ככה לשלוט בעצמו. אז אמרו חסידים, זה עבודת השם וזה קונץ גדול, שמגישים לאדם צלחת, מלאה וריחנית, עם כל הצבעים, ואדם אומר, אני לא אוכל את זה עכשיו. הוא לא אוכל. נו, זה, הוא מתאפק ולא אוכל חצי שעה, שעה, 10 דקות. ולגב, נו, זה קונץ. אבל זה לא קונץ כזה גדול. זה קונץ, אבל לא כזה גדול. החידוש היותר גדול, שהוא לוקח את הצלחת, אוכל חצי, שליש, כמה שהוא צריך, ומשאיר חצי לידו. ואחרי שהוא כבר טעם את זה, הוא רואה שזה טעים. והוא אומר, אני יכול לאכול גם את החצי השני. והוא משאיר חצי, זה עוד יותר עמוק מאשר שהוא לא נגע לגמרי בצלחת. ועוד יותר עמוק, שהחלק שהוא אכל, יהיה בזה עבודת השם, כמו אם הוא לא היה אוכל. כלומר, שאתה לא אוכל, גמרנו, זה לא שלך. שאתה אוכל, אתה נותן את זה לעצמך. שאתה נותן לעצמך מתערבים התכונות הטבעיים שלך. ושמה להיות בעל הבית, לא לאכול את החלק השני, ולהיות בעל הבית שבאכילה שאני אוכל, הכל יהיה כקורבן, זה כבר הרבה יותר מורכב. כמו שדיברנו פורים ביחס ליום כיפור. יום כיפור צמים, אז דומים למלאכים. אבל פורים צריכים לאכול ולשתות ולשמוח עד דלא ידע, ולהיות יותר ממלאכים. זה יותר מורכב. שלא אוכלים ואתה דומה למלאכים. נחזור לענייננו, שנותנים קורבן להשם. יש עולה ויש שלמים. קורבן עולה אתה נותן להשם, הכל נשרף על גבי המזבח. אתה מפריש את זה להשם וגמרנו, הכל נשרף, זה לא שלי.
קורבן שלמים אתה מפריש, חצי הכהנים אוכלים, שהם בכלל לא קנו את הבהמה, אני רואה אותם אוכלים את הבהמה שאני קניתי וגידלתי. ואחר כך גם אתה צריך לאכול מזה בירושלים, איפה שמותר לאכול. לראות איך שהכהן אוכל, וחזל אומרים שכהנים אוכלים ובעלים מתחפרים. מה שהכהן אוכל מחפר לאדם יותר ממה שהמזבח שרף. כי כהן אוכל זה עבודה יותר קדושה. שהמזבח שורף למזבח אין בחירה, אז זה נשרף או ליורד באש מן השמיים. אבל שכהן אוכל בקדושה ובתארה, וכל המחשבות שלו מרוכזות בקורבן, כדי לחפר לאותו אדם שהביא את הקורבן, אז הוא נמצא בתוך אכילה ושתייה, שזה צורכי הגוף, וכאן הוא צריך להתחבר עם השם. זה תתפוס את החבית, תשבור את החבית ותשמור את יינה. תהיה כל כולך בעולם הזה, אתה אוכל בשר, צלי, למושכה, לגדולה, ותכוון הכל בשביל לחפר על האדם, ושיהיה בזה עבודת השם. שילוב כזה זה יותר נעלה, מאשר מה שהמזבח שורף, והמזבח הוא קדוש. ואחר כך יש חלקים שאתה אוכל בביתך. בביתך, בירושלים, כל קורבן לפי המקום שלו. יש קורבנות שנאכלים בעזרה, יש קורבנות שנאכלים בירושלים וכו'. ויש דברים שאתה לוקח לבית. לדוגמה, חלה, הכהן אוכל את זה, ואתה משאיר לעצמך גם חלק בחלה. מה שאתה צריך להשאיר את זה אצל הכהן, או מה שנשאר אצלך אחר כך, החתיכת חלה, רוב העיסה שנשארת אצלך, כאן מתחילים לראות איפה עבודת השם. שאתה מכריז שהקדוש ברוך הוא בא לבית ואתה מפריש, אתה מפריש, זה לא שלך. שאתה מכריז שהקדוש ברוך הוא בא לבית ואתה נותן לכהן, זה כבר שלב יותר עמוק. הכהן ייהנה. זה לא רק שאני מפריש ממני. שאני רואה שהכהן אוכל את זה. ואחר כך השלב היותר מזה, שחלק מזה אני אחר כך לי מותר לאכול. אחרי שנתתי את הראשית החלה, ואחרי שהפרשתי את המעשרות, 80-90% מהשדה נשאר אצלי. וזה חולין. וכאן הקדוש ברוך הוא אומר, בוא נראה איך שאתה עובד אותי עכשיו. בוא נראה את הכל מעשיך לשם שמיים, וכל דרך הדעו בחיי החולין. כאן זה חידוש עוד יותר גדול, מאשר מה שהפרשת ונתת לכהן, או מה שהמזבח אכל, או מה שאכלו במקום קדוש. מה שאצלך זה בחיי החולין. כאן, בוא נראה איך אתה עובד את השם כאן. לכן חזל אומרים, ראשית תריצותיכם תרימו חלה להשם. דבר ראשון, תכריז שאת ההתחלה אתה נותן. בזה תבטל את העבודה זרה. שלב א'. שלב ב', תיתן לכהן. שלב ג', אחר כך אתה בעצמך אוכל את מה שנשאר. ושאתה אוכל את מה שנשאר בברכה ובדרך ארץ וביראת שמיים ובצדקה וכו' וכו', בתוך האכילה שלך, בחיי החולין, זו ההכרזה האמיתית שאין עוד מלבדו. בסגנון אחר, ביום כיפור להכריז אין עוד מלבדו, זה דבר נפלא, אבל זה לא כל כך מורכב. בשבת, שאוכלים ושותים בפורים, זה עוד יותר מורכב. וביום חול רגיל, שאתה נמצא בסעודת חולין לחלוטין, ואתה נמצא במקום שאין שם, אין שם רשות שמיים, ואין כאן איזה מצווה, זה כבר אחרי המצווה, זה כבר מה שלקחת לבית את השיריים, מה שנשאר ברשותך, וכאן לזכור שזה המשך של עבודת השם, זה דבר שדורש מאדם הרבה הרבה התבוננות, ולכן מדגישים שחייב להיות שיירי הניכרים, ראשית תריס אתכם ולא את הכל, אל תיתן את הכל, זה לא מספיק, אני רוצה לראות שאתה עובד את השם ב-80% שנשאר אצלך, בזכות מה שנתת, תגלה שגם בחלק שנשאר אצלך יש בזה עניין של עבודת השם. הנקודות הללו, שאדם מתחיל את היום, שאדם נותן מצוות חלה, הוא מפריש, הוא נותן לכהן והכהן אוכל, זה בעצם כל יום בעבודה של האדם. אדם קם בבוקר, אסור לאכול לפני התפילה, אסור לדבר דברים בטלים לפני התפילה. זה אני מפריש את עצמי והולך להתפלל. הולך להתפלל, זה אני מפריש את עצמי, ישנתי, נחתי, גמרנו, אני מפריש את עצמי ממה שהייתי עם עצמי ונחתי, שאדם ישן, הוא לא בא לבית על עצמו באופן מושלם, ומתחיל להתכונן לתפילה, מפריש את עצמו. הוא נעמד להתפלל, זהו כבר מרים את עצמו להשם, השם הוא כהן, אלוקכם כהן, הוא מפריש את עצמו לכהן, זה התפילה.
ואחרי התפילה מה שאדם לומד תורה, ומה שאדם אחר כך יוצא לאכול סעודת שחרית, ומה שאדם מתעסק בכל הפרנסה, זה כבר הזמן שאומרים, עכשיו אתה תאכל, ונראה איך הפנמת את הדברים. שנתת לכהן והתפללת, עצמת את העיניים, חגרת את עצמך באבנט, הפרשתי את עצמי בהכנות לפני התפילה, לא אכלתי, לא דיברתי דברים בתהילים, כל ההכנות שלפני התפילה. זה יצאתי מהמקום של שינה, ואני מפריש את עצמי לעבודת השם. תפילה, אני כבר מקרב את עצמי להשם, אבל איפה? עם הסידור ובבית הכנסת. אחר כך יש לימוד תורה, שבלימוד תורה אתה צריך להבין בכוחותיך, להתפלפל, ללמוד, להבין בשכל שלך, להתייגע, ואחר כך אתה צריך לצאת ללחמך כפשוטו, הן במובן לחם פרנסה, והן במובן שהאדם צריך ללכת לאכול, וכל צורכי האדם קשורים בלחם. כאן תגלה אחדות השם. מתי שאתה כבר אוכל את זה? מתי שאתה נהנה מזה? לא מתי שאתה מפריש ונותן למישהו אחר, שאז אתה לא מרגיש את ההנאה שלך. מתי שהכהן אוכל והוא נהנה? מתי שאתה נהנה, אם זה מלימוד התורה או להבדיל, שאתה נהנה מאכילה כפשוטה, או נהנה מהתעסקות באיזה עניין גשמי בעולם הזה, שאתה איש גשמי, אתה נהנה מזה. כאן במקום הזה זה שלימות עבודת השם. כמובן אי אפשר לדלג לדרגה השלישית, אם לא עברנו את הדרגות הראשונות. הדרגה השלישית זה רוב היום שאתה נמצא בענייני החולין. כלומר, בענייני החולין שם צריכים בעיקר לגלות שאלוקות זה הכל והכל זה אלוקות. הנקודה של מצוות חלה מתקיימת לא רק במה שאתה מפריש, אלא גם במה שנשאר. בזה אתה מבטל את העבודה זרה. וכל הזמן זוכר אחדות השם, אחדות השם. אין עוד מלבדו. אני צריך במציאות שלי, במחשבה, דיבור ומעשה, לגלות את הקדוש ברוך הוא בכל פרט ופרט. אם כן, הנקודות הללו שמצוות חלה, שהיא נראית מצווה פשוטה, יש בה סודות מלבד מה שנאמר במדרש, שקיום מצוות חלה זה תיקון על חטא צדת. וחזל אומרים שאדם מקיים מצוות חלה, זה להניח ברכה אל ביתך. כי בבית של האדם שם האדם אוכל, זה המקום עיקר המזון של האדם זה בביתו. שהוא מקיים את המצווה הזאת, הוא מביא ברכה לבית שלו, ומביא ברכה לבית של הקדוש ברוך הוא, שכל העולם זה ביתו של הקדוש ברוך הוא. מתחיל את היום עם הפרשה, סור מרע, ממשיך את היום בעניין של תפילה, הוא מרומם את עצמו, מגביה את עצמו, בתפילה הוא נמצא בתנועה שהוא מרים את עצמו לכהן. פסוקי דזמרה, ברכות קריאת שמע, זה הכל להעתיק את האדם מהחומריות שלו. זה השלב שהוא עולה. ואחר כך יש את השלב שאתה אוכל, שאתה לומד, מבין, אתה כבר חוזר לעצמך, אם זה בלימוד התורה, או להבדיל באכילה ושתייה והתעסקות בכל היום. ואז להביא את הקדוש ברוך הוא לאותו חלק, להביא ברכה אל ביתך, זה עיקר ושלמות מצוות החלה. נזכה בעזרת השם לקיים מצוות חלה, אין ההפרשה ואין הנתינה ואין האכילה לכהן כמצוותה בקרוב ממש.